מוכן? מוכן. נלחמתי מול האוצר, והבאנו תקציב של למעלה מ-800 מיליון שקל לירושלים. זה טוב, אבל אנחנו הבאנו 850 מיליון לפיתוח אסטרטגי של ירושלים. אני בניתי 3,500 חדרי מלון חדשים ועוד 5,000 בבנייה. אנחנו הבאנו 100 מיליון שקל פיצוי לסוחרים ועסקים במשבר הביטחוני. קיבלנו את פרס החינוך הארצי. בזכות התמריצים שהבאנו מהממשלה יש כאן 100 סטארט-אפים חדשים רק השנה. תשמע, עשינו עבודה מעולה ביחד, תושבי ירושלים. בשלוש שנים האחרונות, השר לענייני ירושלים זאב אלקין נלחם בשבילנו בממשלה והיה שותף אמיתי למהפכה שעשינו בעיר. כירושלמי שאוהב את העיר הזאת בכל ליבו, אני אומר לכם, רק אלקין ימשיך את ההצלחה של ירושלים. יאללה, מאיר, תביא חשבון. ניר, יש לך איזה טיפ בשבילי? טיפ? מעכשיו החשבון, והטיפ? עליך. אתה יודע מה? סגור.